שלום, כאן רותי רביץ, מורה למודעות עצמית לפי היהדות ותרפיסטית בשיטת הגשטלט. הרבה אנשים שואלים אותי בשביל מה צריך לחפור. העבר היה ונגמר, בוא נלך קדימה ונפסיק לחטט במה שהיה. שאלה מצוינת. בדקה הקרובה אני רוצה לנסות להסביר מתי זה נחוץ ולמה. תארו לעצמכם שמישהו היה זורק אתכם לתוך מחסן אפל ומלא חפצים. הייתם זזים לצד אחד, נתקלים בארגז ספרים ישנים שנמצא שם ומקבלים מכה ברגל. זזים לצד השני, בום, נתקלים במיטה המתקפלת. זזים קדימה, המאוורר הישן היה נותן לכם בוקס בפרצוף. מה היה עושה האדם הסביר? נכון, דבר ראשון מפסיק לזוז. כי לזוז זה מסוכן, אולי אני אפגע. אם הוא היה נשאר שם מספיק זמן, הוא היה מתחיל לאט לאט ללמוד את החושך. פה יש מאוורר, כאן מיטה מתקפלת, פה יש ארגז ספרים, פה אפשר לעבור ככה בזהירות בשביל לא להיפגע. והוא היה לומד להסתדר. באופן מטאפורי אפשר לומר שכשאנחנו נולדים, הלב שלנו הוא מרחב פתוח, מלא שמחה, אהבה, אמון, ויכולת לחיות את החיים במילואם. כשאנחנו חווים חוויות קשות, וכל אחד מאיתנו חווה לפעמים ביקורת, כישלון, דחייה, פרידה, יש המון דברים שמייצרים איזשהו סדק בתוך המקום הבטוח והמואר הזה. ואז מתחילים להצטבר כל מיני גושישים. יש גוש של כישלון, וגוש של ביקורת, וגוש של דחייה, וכל אחד מה שהחיים מזמנים לו. כל אחד מאיתנו יש את אותם מקומות שהופכים להיות עמוסים במיוחד. ואז אנחנו ממשיכים את החיים שלנו, ונמצאים במצב של הימנעות. כי אם אני אשים את עצמי במצב שאני חשופה לביקורת, אולי אני אפגע. אם אני אשים את עצמי במקומות חדשים, אולי אני אכשל. אם אני ארשה לעצמי להתמסר למערכת יחסים, אולי אני אקבל דחייה, אולי אני אפגע. והרצון הזה להימנע מפגיעה, הוא מנהל אותנו באופן שלפעמים אנחנו כבר יודעים מה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו יודעים מה באנו לעשות בעולם, ואנחנו לא מצליחים להתגבר על המקומות האלה שמושכים אותנו למטה. זאת הסיבה שאנשים הולכים לטיפול. אם שאלנו בשביל מה להתעסק בעבר, העבר באמת לא מעניין, אלא אם כן הוא מפריע לי בהווה. אם עכשיו אתם מרגישים שאתם רוצים להתקדם לאיזשהם מקומות בחיים שלכם, שאתם יודעים מה הייעוד שלכם ואתם רוצים להגשים אותו, ומשהו עוצר אתכם, משהו תוקע אתכם בדרך, יכול להיות שיש שם משהו מהעבר שמפריע. זה הזמן להיכנס לאיזשהו תהליך. יש אנשים שיודעים לעשות את זה לבד, יש אנשים שרוצים עזרה בדרך. אם אני האדם שיכול לעזור לכם, אני אשמח אם תהיו בקשר, שיהיה לכם יום נפלא וחיים נפלאים בכלל. ביי.